הסיבה העיקרית שבחרנו, למרות היום והשעה הבעייתיים להשיק את זה היום, היא בגלל שהסוגיות האחרונות שבהן עסקנו היו קשורות לחג השבועות, וחשבנו שדווקא זו התחלה טובה להתחיל עם תוכן קונקרטי. זה אומנם חג השבועות של ביתא ישראל חי לא יחול מחר, אלא אה, בי"ב, עוד מעט נסביר גם למה, בי"ב סיוון. אבל בכל זאת, אנחנו גם יהודים רבניים, אז לכן בחרנו את המועד הזה. למי שלא מכיר, אני אציג בכמה מילים את האתר כולו, ומתוך האתר את המטרה שלנו. החייל שאתם רואים פה זה יהודה בן צבי, שהוא יותר משותף במובן מסוים, אפשר להגיד, הרוח החיה במה שאנחנו עושים, המחיה במה שאנחנו עושים. הוא גם עוד כמה דקות ישמיע את דבריו. אדם נוסף, כמובן, שמאוד מאוד שותף בכל הפרויקט הזה, הוא בעצם שותפות בין הקתדרה ליהדות אתיופיה בראשות הרב דוקטור שרון שלום בקריה האקדמית אונו, לבין אתר סוגיה שאני פיתחתי. אז אולי באמת נתחיל. שרון נמצא בארצות הברית כרגע, אז הוא עדיין בעיצומה של השבת, אז לחכות עד שתצא השבת אצלו זה כבר באמת מוגזם. אז ביקשנו ממנו לשלוח ברכה, אז אני רק אשתף אני לא רואה פה שיתוף סאונד. הנה זה. רואים את המסך שלי? כן, רואים. יופי. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. שבוע טוב לכולם. השקת אתר סוגיה בשיתוף פעולה עם המרכז הבינלאומי לחקר יהדות אתיופיה בקריה האקדמית אונו. זה רגע מיוחד במינו. מפגש של שתי מסורות. מפגש בין שני דגמים של יהדות. המקראית בדמות הקהילה האתיופית מול התלמודיסטית, הרבנית. עושר גדול של שתי מסורות שנפגשות במרחב אחד היא מדינת ישראל, אבל באופן מיוחד תחילתו של האתר הזה הוא מפגש שהתקיים במשך 3 ימים בירוחם, בית מדרש מיוחד, לימוד כל כך מרוכד ומעמיק שהתרחש יחד עם הכהנות שליטה, האור של הקהילה הזאת במשך אלפי שנים. באמת באמת זה הגענו לכדי בכי, ממש לידי דמעות. זה היה כל כך מרגש בהובלתו של אודי ליאון היקר, והוא לקח את זה אחר כך לאתר, ומשם זה התרומם עוד יותר בדחיפה של יהודה בן צבי. אתה משוגע לדבר, תמיד היית משוגע לדבר, אבל איך אומרים ביידיש, הגזינתם משגנה. אתה משוגע לדבר עוד ממרכז שפירא, בין ימי המילואים שעשית, לא יום ולא לילה, ממקום למקום, הלכת ועשית והרמת את האתר הזה לגבהים חדשים, שהוא מדהים ביותר. אבל גם זה לא היה קורה ללא עזרתו של רבא ג'ו, קרן אוכלין, שנתן באמת הוא מאמין בזה, אני מכיר אותו באופן אישי, מעל 20 שנה ויותר, מה זה יותר, שבאמת באמת כל דבר שקשור לקהילה, הוא נרתם ותומך ויישר כוח לקרן הזאת. כל האתר הזה בעצם הוא לזכרה של שי גרמאי, גיבורת ישראל, ויישר כוח גדול להורים היקרים, שלמה וורד, שבאמת שילבו ידיים, והאתר הזה יהיה גם לזכרה, יהי זכרה ברוך, ויישר כוח גדול
ליועצים, לדוקטור יוסי צבי. יישר כוח גדול לכהנות, יישר כוח גדול ל, ל, לכולם, שעצם עוזרים ומסייעים להקמת האתר החשוב והמיוחד הזה, וזה רק תחילת הדרך. אז שוב, יישר כוח לכולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אז תודה לשרון. אמרתי לו את התודה שהוא שלח לי, אבל אני אומר את זה פה כדי שזה יהיה גם מוקלט. באמת נמצאים איתנו היום שני אנשים, שלושה בעצם, ששרון פה הזכיר. קודם כל, רבי ג'ו, you can raise your hand, שהוא בעצם המנהל של קרן רוכלין, שבאמת בזכותה יש לנו את המימון להקים את האתר, את רוב המימון, וההורים של שי גרמאי, השם ייקום דמה, שנפלה. אולי אתם רוצים להגיד משהו, ורד או שלומי? כן, שבוע טוב. שומעים אותנו? כן, כן. שומעים, עדיין שומעים. לשתף את המסך, שתוכלו לראות את האתר, ואת כן. בו מזכירים, רואים את... כן, כן, אתה יכול להמשיך, סליחה. שבוע טוב לכולם. ובכן, אנחנו ההורים של שי גרמאי, השם ייקום דמה שנפלה, וזה זכות, זה כבוד לפתוח את המורשת על יהדות אתיופיה, זה כבוד גדול בשבילנו. אין לי מה להוסיף, ותודה רבה. את רוצה לדבר? אנחנו שמחים על האפשרות. שי הייתה מחוברת לעדה מגיל צעיר, רצתה לדעת את המורשת, אז אנחנו שמחים שיש אתר הנצחה, משהו שהיא נגעה בו, זה פשוט מתפתח למשהו גדול. אז תודה ליוזמים שאפשרו את המקום הזה להנציח את שי. אני שמחה. ותודה למשפחת גרמאי, כי גם הם תרמו חלק מהכסף להקמת האתר. רבי ג'ו, אתה רוצה להגיד משהו? בשם הקרן? כן, בשם קרן רוכלין. דלאלה צ'ו. שמח להיות איתכם כולכם. שבוע טוב וחג שמח, ושרק נשמע בשורות טובות. אמן. אמן ואמן. תודה, ג'ו. אוקיי, אז אתם כבר יכולים לראות פה את העמוד הראשי של האתר. לא ניכנס כרגע לכל האפשרויות. כמו כל אתר, זה אתר אינטראקטיבי, זאת אומרת, כמעט כל דבר פה הוא ניתן ללחוץ עליו ולקבל... היית כוכבים בלילה. רק נתתי את זה כדוגמה. משהו קרה פה, טעות. סגרתי את האתר בטעות. אז אני אגיד רק כמה מילים ואחר כך נדגים אותם באמצעות הסוגיה המסוימת של חג השבועות. הרעיון הבסיסי הוא שכמו שכולנו יודעים, התורה של ביתא ישראל, המסורת של ביתא ישראל, היא בחלקה הגדול תורה שבעל פה. כמובן יש גם ספרות, בניגוד למה שאנשים חושבים, יש המצב קדוש, שהוא ספרות עשירה ורבה, מהמקרא ועד לספרים של בית שני, אבל חלק גדול הוא מסורת בעל פה, בוודאי החלק היותר, נקרא לו לצורך העניין, הלכתי. הרעיון שלנו היה לנסות ולהשתמש בפורמט האינטרנטי, שמאוד מזכיר את הרעיון התלמודי, את המבנה התלמודי. זאת אומרת, לנסות כאילו לייצר איזשהו שיקוף מקביל למה שהתקיים בתורה שבעל פה של חז"ל, שאותו אנחנו מכירים, ולייצר תבנית דומה שתשקף את
התורה או התרבות של מסורת ביתא ישראל סבא. אז כמו שאתם יכולים לראות, ניסינו לחלק את זה למעין סדרים, לפי נושאים מרכזיים. אני רק אגיד דבר אחד, האתר הוא לגמרי בתהליך בנייה, כלומר, יש הרבה סוגיות, אבל רובן הם עדיין בשלב פיתוח, כך שאנחנו מזמינים אתכם לעיין בעיקר בסוגיות שאנחנו כבר מרגישים שהם הגיעו להבשלה, רק כדי שתבינו את היקף הסוגיות. כמו שראיתם פה, אני לחצתי על מפת האתר, וניתן לראות פה את מה שאנחנו קוראים כמו המקבילה לסדר של הסדרים שיש בש"ס. נכון לעכשיו יש לנו 5, אנחנו עדיין מתלבטים, גם פה בהמשך הזמן מאוד נשמח לשמוע מכם אה, רעיונות נוספים גם לסוגיות וגם אולי אפילו לסדרים. תחת לכל דבר כזה יש את הסוגיות עצמן, שגם הם לפעמים מתחלקים לסוגיות נוספות. עוד רגע יהודה ידגים לנו את זה בדוגמה של הסוגיות שרצינו להציג לכם היום, של שבועות. אז יהודה, אם תרצה, תוכל עכשיו לשתף מסך ולהדגים את הסוגיות שהעלינו. קודם כל, תודה רבה רבה לאודי, באמת, באמת, על ההובלה של כל הדבר הזה. בלעדיך זה לא היה. ואני אציג גם את עצמי. אני הקטנטן ליד כולכם. היה לי חלום, אחרי 10 שנים, שאני שותף שקט בקבוצה של יוסי זיו, שגם תודה עצומה מגיעה לו על התכנים ושהוא לא שותף להם. והיה לי חלום יום אחד לקחת את כל השיח, גם שלך הרב יואל וגם של כל השותפים, בתוך להביא ברשת לתוך אתר שמאגד את המסורת של הקהילה, ופתאום התפנה לי זמן תוך כדי המילואים. ואני הייתי בגדוד שלחם בג'נין, ולצידנו באחת הפעולות נפלה אישה גרמאי, ובשבעה ניגשתי למשפחה וביקשתי, האם אפשר להקדיש את האתר שאני בונה על מסורת הקהילה לעילוי נשמתה, וככה השתתף הדרך. ומאז אני משתדל ב-270 פלוס יום במילואים להקדיש את הזמן שאני מסוגל בין לבין לבנות אתר שהוא שלכם, שהוא של אוהבי ודורשי ומכירי מסורת הקהילה. אני עורך את התכנים, אני לא חכם מאף אחד כאן, ונציג לרגע עכשיו דוגמית של סוגיית חג השבועות, שהיא רק דוגמית מתוכן הרב שנמצא ועולה אל האתר. אז אני רגע אשתף את המסך שלי. רואים? כן, כן. אז בתוך האתר אנחנו ישר ניגשים אל מפת האתר, כפי שאודי יראה, כאן נמצאים כל הסוגיות. כל כותרת פה יש לה עוד הרבה פרטים, שאתם לא רואים אותם, אבל ניסינו לפרק את הכותרות המרכזיים. ואני אכנס ישר תוך שבת ומועדים, שבועות הכפול, ואני אכנס לתוך הסוגיה עצמה. הסוגיה המפורקת, הכותרת, ספירת העומר וחג השבועות הכפול, זה המהות של החג. יש לנו גם סרטון שנמצא כאן בפנים, שהוא מסביר, ושלושה נושאים חילקנו בחג. הראשון הוא ספירת העומר והשביעיות, זאת אומרת, מסורת שקהילה בספירת העומר מרתקת. אמנם דומים לחז"ל שסופרים ממחרת השבת של יום טוב, אבל לא יום טוב ראשון, אלא למחרת יום טוב אחרון של חג הפסח. מאוד מאוד מעניין, וגם יש בו פירוט על ספירת 7 מחזורים לאורך השנה כולה, סופרים 7 שבתות, ויש פה הסבר על הנושאים הללו בקישור שיש כאן. אני לא נכנס לזה כרגע, אלא לדבר על החג עצמו, שהוא בעצם חג שמתפצל לשניים, גם סנה מערער, חג קבלת התורה בחודש סיוון, וגם הידר מערער בחג הקציר או ביקורים, שהוא בחודש כסלו. על מנת להבין רגע את ההתפצלות הזאת, אנחנו ניכנס אל הסוגיה עצמה, בתור סנה מערער, שגם הוא, יש פה פתיח שנותן איזשהו רקע, ושלושה נושאים מרכזיים בנושא. עצם מהות החג, חג מתן תורה, זאת אומרת, כפי שהרב יואל, עוד מעט נסביר שהוא מפרט, רואה שני צדדים בתוך החגים, ההיסטוריה והחקלאות.
אז יהודי אתיופיה פיצלו את זה בזמן, וכיוון שעכשיו חורף באתיופיה, אי אפשר בחג השבועות להביא ביקורים או לחגוג קציר, ולכן את מתן התורה, קריאת עשרת הדיברות, קיימו בסיוון, ואפילו גם הוסיפו לכך את ברכה ותפילה על הזריעה, מכיוון שהם לא מסוגלים לנתק בין החיים היהודיים לבין העבודה החקלאית, וכיוון שזרעו בתקופה הזאת, אז רצו לתת לזה ביטוי בחג, אבל כל נושא הביקורים נדחה לחודש כסלו, שם התחילו הבאת הביקורים אל הקייס, וזה מפורט בסוגיה של הידר מרר. עוד כאן נמצא מועד החג של רגע, סן מרר. שנייה אחת, אני לא בטוח כולם הבינו. חדר מהירר, חידר. איך הקייס? יש איתנו חדר את מהירר, הקייס. חדר מהירר, היידר מערער? כן. אוקיי. אחר תודה חידר, לכבוד הדר חדר, מרר. כן. זה בעיה של אנשים אשכנ... שמהגרים שלא יודעים את של הדרך הנכונה אשכנזים. להגות. רק כדי שיהיה ברור, לכן קראנו לזה גם חג השבועות הכפול. בגלל הבעיה של העונות ההפוכות. זאת אומרת, כמו שאמר עכשיו יהודה, כרגע אנחנו נמצאים בסתיו חורף של אתיופיה, בניגוד לחג הקציר שאנחנו חוגגים בארץ. אה, ה- ה- מה שעשתה, תראו את התהליך היצירתי הגאוני הזה, מה שעשתה מסורת ביתא ישראל, זה לייצר, לשכפל בעצם, או לפצל את החג הזה לשני רכיבים, רכיב אחד שכרגע אנחנו נמצאים, שיהודה נמצא בהסבר שלו, והרכיב השני, 50 יום לאחר סוכות, מתחילים גם שמה לספור בעצם, דה פקטו, 50 יום לאחר סוכות, בי"ב בכסלו, חוגגים את חג הקציר במשמעותו המקורית. אז לכן אני מקווה שאתם מבינים את המושג של חג השבועות הכפול. כלומר, הסוגיה כרגע שיהודה מסביר היא הסוגיה של החג שעוסק בעיקר בזריעה ובמתן תורה, אבל יש לנו גם סוגיה נפרדת על החג שעוסק בחג הקציר עצמו. תודה רבה לאודי על הדיוק. אז כאן גם יש את מועד החג, שכפי שדיברנו, הוא יוצא לא בו' סיוון, אלא בי"ב סיוון, כיוון שמתחילים לספור כ"ב בסוף פסח ולא בתחילת פסח, ואחר כך אנחנו מפרטים את טקסי ומנהגי החג. שוב, הקריאה בתורה, עשרת הדיברות, התפילה על הזריעה. בעצם המטרה עד כאן היא לתת לאדם שלא מכיר את מסורת הקהילה, או שרוצה להכיר את הפרטים, את הדיוק, עוד ועוד ועוד, את ההיכרות המקסימלית עם מסורת הקהילה כפי שהיא, בלי הסברים, בלי פרשנויות, בלי מקורות, להבין את מסורת הקהילה כמו שהיא. ואם רוצים לראות עוד אפשרות לראות מקורות שמקשורים, יש דף של מקורות, שיש פה מקורות שבעל פה, יש פה הקלטות, יש כאן תפילה של הקייסים שהם מתפללים בחגים, אז אפשר לראות דוגמה על איך אפשר להכניס לאתר עוד ועוד ממצאים והסברים. אז רק דוגמה קטנטונת. כיוון שבחג היו מתפללים בנגינה, אז גם כן זה מאפשר להכניס צלומים, להכניס תפילות ועוד ועוד דברים. מה שאני רוצה עוד להראות לפני שאני מחזיר את המיקרופון, זה חזרה אל הסוגיה המרכזית של חג השבועות, שבעצם יש פה עוד רובד באתר שנראה לכם כרגע. מעבר לחלוקה של סאנה מארר, זה חג קבלת התורה, והדר מארר בכסלו, הכנסנו מרכיב של דיון, שמרכיב הדיון הוא המקום להכניס את כל השאלות, את השיח, על למה, איך, מהיכן, המקורות, בצורה מופרדת אבל משמעותית. וכאן בעצם עבדתי כעורך לסכם את השיח שלכם, את כל העוסקים בנביא ברשת, 10 שנים של שיח, 50-60 סוגיות, שבהם הצגנו שאלה, לדוגמה כאן, כיצד נהיה חג השבועות זמן מתן תורה, ורואים כאן שיח שממש מדבר על הדבר הזה בצורה מסודרת. אני אדגים. השיח נפתח עם דבריו של רב יואל, שאני אצטט רק בקצרה מתוכו. הוא אומר שבני הקהילה הבינו היטב
גם את לוח המועדים הכפול שבתורה, ובייחוד לא טעו בהבנת הכפל של חג השבועות, שהוא גם חג קציר וביקורי החיטה, וגם זמן מתן תורתנו, שכפולו של החג בכוח המציאות באתיופיה, מראה את כפל המשמעות של חגי התורה, כולם בהבנה פשוטה, שאינה מתוחכמת ולא מתחכמת. ואפשר גם פה, הכנסנו קישור ישיר לראות את ספרו של הרב יואל בן נון, למי שירצה תוך לחיצה לראות את הדברים. האתר מאפשר הרבה יותר זמינות של כלל החומרים. והגיב לכך כתמיכה הרב שלמה לוינגר, זה סימון של סיוע. מכאן למדנו שגם ביתא ישראל הכירו את חג השבועות כזמן מתן תורתנו, אף שהדבר לא מפורש בתורה, ומסורת קדומה היא שעברה כתורה שבעל פה, למרות שהיה נכון, התורה לא אומרת את מועד חג השבועות, אבל זה מגלם את העובדה שמסורת תורה שבעל פה שזה זמן מתן תורה, כך אמר הרב לוינגר. לעומת זאת, רונן אחיטוב אלא הקושייה, סתירה. הוא אומר לגבי הקשר בין חג השבועות למתן תורה, זוהי זה מופיע בספר היובלים, ויש פה גם קישור לראות את זה בתוך היובלים, למרות שתאריך שם אינו ו' סיוון, וכמובן לספר היובלים עבר זוהי גם לאנשי ים המלח. בעצם רונן טוען שהחיבור למתן תורה לא הגיע ממסורת מימי הר סיני בעל פה, אלא דרך כתות ימי הבית השני, היובלים ואנשי כותת ים המלח. וכך מגיב חזרה הרב יואל בתשובה, אין זאת מסורת היובלים, אלא מסורת של חסידים הראשונים. בעצם ברור שגם הלכות שבת לא הגיעו לבית ישראל מהיובלים, אלא במקביל גם לבית ישראל וגם ליובלים ממקור קדום עצמאי מחוג חסידים בתחילת תקופה החשמונאית, וכך הוכחתי בספרי, והנה עוד פעם קישור. אז הרב יואל הוא מתאר שיש פה בעצם מקור קדום יותר אל המסורת הזאת. שוב יש כאן שיח אמיתי, קשוב, עמוק, שמתנהל עם אפשרות לעבוד פה, להביא מקורות, להביא קישורים, כדי לעשות יחד להבין את האמת תוך הקשבה אמיתית. הרב יואל הרב שלמה לוינגר עוד מוסיף, מסביר, וככה אני מראה גם את שאלה של גילי, תשובה. בעצם לקחנו את הדיונים שהתקיימו בלוי ברשת כ10 שנים, ונתנו להם במה שפתוחה לציבור, בצורה ברורה, מקצועית ונהירה, כדי להכיר את הנושאים, אבל לא רק לקחת את מה שהיה, אלא להמשיך וליצור בעתיד, ליצור שיח, ליצור הבנה, ליצור העלאה של מקורות, העלאה של שאלות, תשובות אליהם, כדי שכולנו נוכל להכיר, ללמוד ולהבין את המסורת המרתקת של יהדות אתיופיה, ולהבין את החיבור ואת הקשר בינה לבין מסורת חז"ל עליה אני גדלתי. וכפי שאמרתי לרב שרון לפני שנים רבות, אני כיהודי אשכנזי מרגיש שאני חסר בלי המסורת של יהדות אתיופיה, וזה מסע של השלמה, של להרגיש שאני יותר שלם. אז הזכות שלי להיות חלק מהמפעל הגדול של כולכם. עד כאן. אז אני רוצה לקחת מה שראיתם כדוגמה, ושוב, זו דוגמה מאוד מאוד מקוטעת וחלקית. זה לא, כמובן דיון מעמיק על נושא כמו שבועות, מחייב הרבה יותר כן. זמן. אנחנו לא נקיים. אני יכול להגיד משהו? כן. אגב, שי, אנחנו קוראים לחג שבועות חג של שי. היא תמיד, כל שבועות היא הייתה מכינה את כל העוגות, כל מה שצריך. אז כל שנה שנה שעברה עשינו כל המשפחה מורחבת, כי זה חג שהיא אהבה. אז אנחנו אימצנו את החג הזה. איזה שי יופי. הייתה אוהבת לאפות עוגות, הייתה בשלנית, לא, גם. איזה יופי. ועוד איזה יופי. שאלה, אם יש קשר גם לחג הסיגד, הסבר פה באתר, או ש... כן, כן, בטח. אני אראה לך מיד. אני אגיד לך למה, כי הרבה אני שואל בתי שאלה. ספר עכשיו, בהרבה בתי ספר, ומתעניינים ולומדים על החג סיגד. זה כבר נהיה חג לאומי כזה שלנו, של העדה, זה חג רשמי. אז נדע שהרבה ישראלים מלמדים אותם על חג הסיגד, וזה חשוב אם זה יהיה פה באתר הזה. אז זה נמצא, אני מיד אראה לך, כן, אבל אתה מעלה נושא בכלל חשוב. אחד, יש לנו כמה מטרות באתר הזה. כן, אחת המטרות היא במפורש המטרה החינוכית. זאת אומרת, אנחנו כן, מאמינים שבצורה כזאת אפשר להנגיש מאוד בקלות לבתי הספר. לא צריכים להתחיל להדפיס ספרים כן, ולקנות ולחלק.
בכל הכיתות אפשר פשוט בצורה הכי פשוטה לגשת אל האתר, ועוד רגע גם נראה שלא רק אפשר לגשת אליו, אלא אפשר גם ל, להתנהל מולו, לנהל איתו דיון, לתת לתלמידים להוסיף, כן, וזה בעצם, אולי דבר הכי חשוב מבחינת עכשיו אני מדבר מבחינת האלמנט הטכנולוגי פה, אם אתם רוצים, או האלמנט האינטראקטיבי. מה ההבדל בין מה שראיתם כרגע עד עכשיו ממה שיהודה הציג, לבין נגיד ספר, אוקיי? אפשר היה לעשות את כל מה שלכאורה יהודה הציג, ויש ספרים, יש ספר של הרב יואל, יש ספר של דוקטור יוסי זיו שמסייע לנו, יש ספרים של שרון שלום. אז מה היתרון או מה הערך המוסף היחסי למודל הזה האינטראקטיבי? אז יש פה כמה דברים. דבר אחד, זה האפשרות להיות תמציתי מצד אחד ומרחיב מצד שני. כלומר, היתרון של מה שנקרא הייפרלינק, כן? כמו ניקח את הדוגמה שכרגע הזכיר לנו יהודה, אוקיי? יש פה תמצית שמתארת את נושא ספירת העומר, אבל היא תמצית. לכן מי שירצה להעמיק, אז כמובן אם הוא היה בספרייה או אם הוא היה למדן, יכול היה ללכת ולהתחיל לחפש ספרים. כאן אנחנו בצורה מאוד פשוטה, על ידי קליק, מגיעים לטקסט מתוך הספר שעוסק בזה, הספר של הרב יואל שנמצא איתנו הערב, אוקיי? וגם מפה, אם רוצים לראות לא רק את הפרק המסוים או הקטע המסוים הזה שעוסק בנושא של ספירת העומר, אפשר להגיע לספר המלא דרך ההייפרלינק הזה. זאת אומרת, בצורה, אה, אה, או ניתן דוגמה אחרת, רגע, אתם רואים את המסך שלי? כן, כן. אני לא רואה את המסך שלי. נשארת באותו מקום. הנה עכשיו. אתם רואים? אוקיי, עכשיו, יהודה הזכיר שמעבר לטקסטים עצמם, יש לנו לכל סוגיה עמוד מקורות שצמוד אליו. בקליק אחד אתה מגיע לעמוד הזה, ואתה יכול דרכו להגיע למקורות שקשורים לאותו נושא. נגיד במקרה שלנו, מספר היובלים, מועד מתן תורה בספר היובלים. חילקנו פה את המקורות לקטגוריות. יש מקורות מכתבי הקודש, כן, המצב קדוש, כתבי הקודש של ביתא ישראל, מקורות שבעל פה, כן, ראינו את התפילת קסים, אבל זה יכול להיות רעיונות עם קסים או כל, שזה היום חלק גדול מהדרך להעביר את המסורת, טקסטים מקראיים. עוד אני אזכיר, יש לנו מאגר של 170 הקלטות של יוסי זיו, וגם הוא יעלה לאתר בתוך המקורות הללו, כדי שכמה שאפשר יהיה נגיש וזמין. אני יכול להגיד כמה מילים לפני שאתם ממשיכים? עוד כמה דקות, אני מאוד אשמח לשמוע אותך כאן, הכהן, הוא נמצא איתנו, אחד הקייסים שהיו שותפים להתחלת הדרך, כמו ששרון שיתף. אז כן, מקורות מהמקרא שקשורים, כן? כמובן וכולי וכולי. אז, אז זה אחד מהיתרונות הבסיסיים של האתר, במובן הזה שהוא יכול להיות מאוד תמציתי מצד אחד, ובקליק אחד להגיע להרחבות, להעמקה, בצורה מאוד זמינה. שוב, גם מתאים לתלמידים, אבל גם לאנשים שרוצים ללמוד. הדבר השני זה באמת מה שיהודה הראה לנו, וזה הדיון. עכשיו, בעצם המודל ההשראה שלי
היה התלמוד הרבני. זאת אומרת, יש לנו בעצם בכל סוגיה, אם נקרא לזה בסוג של מקבילה למושג של משנה, אוקיי? התמצית של ההלכה, ואחריה אפשר היה להחליף פה את המילה דיון במילה גמרא. זאת אומרת, דיון שמתפתח סביב אותה משנה. כמו שיהודה אמר, הוא כבר העלה, התחיל להעלות דיונים שכבר התקיימו בקבוצת למי שלא מכיר את הקבוצה של אבי ברשת, זה בעצם קבוצת גוגל גרופ שהתנהלו בה דיונים, אבל, 60 דיונים. הכוונה היא לא להקפיא את הדיון. היתרון שלנו פה על חז"ל הוא שיש לנו הזדמנות לשמור את התורה בלי לחתום אותה, כן? אפשר להמשיך ולפתח את הדיון לאורך זמן. אני רק אדגים את נגיד שעכשיו אני רוצה להגיב לדברים של הרב יואל, אוקיי? אני יכול להגיב אפילו, אתם יודעים, אפילו יותר פשוט. אני רוצה להגיב על טענה מסוימת שהעלה הרב לוינגר. אני לוחץ פה התגובה. שוב, אני לא הולך ללמד אתכם כרגע איך להשתמש, אלא רק כדי שתבינו את הפוטנציאל פה של הדיון. כן, אני לוחץ על תגובה, אני יכול לכתוב את התגובה שלי, ואז אני יכול לסמן אותה. כלומר, האם אני קצת כמו הגמרא, כן? האם זה קשיא, האם זה דמסייע, אז אני יכול להגיד שאני חולק עליו לצורך העניין. אני יכול להביא מקור שאני רוצה לצטט אותו בתוך התגובה שלי, אז אני לוחץ פה ונפתח לי עמוד המקורות, כן? שראיתם קודם. נגיד שאני ארצה עכשיו לקחת משם משהו מספר היובלים, כן? ואז אני יכול להביא אותו פה, כמו שכתוב, שנאמר ואז אני אכניס את הלינק, ספר היובל. אוקיי? בצורה כזאת, עכשיו אתם רואים את התגובה שלי, שהיא בצורה ברורה מתייחסת דווקא לדברי הרב לוינגר, למרות שהגעתי בשלב יותר מאוחר, אבל אני רוצה דווקא להגיב למה שהוא כתב בשלב אחר, עם הציטוט מספר היובל. בקליק אחד אני לוחץ, אני נכנס לספר היובל. בקיצור, אני מקווה שזה ברור, את הפוטנציאל פה להמשך הדיון, להשארת הדיון, ולהשאיר אותו חי ומתפתח. כן, הכהן, אני אשמח, גם תציג את עצמך. מי זה היה מהכהנים שרצה לדבר, מהקייסים? אני פה, אני קייס אביהו. כן, קייס אביהו, בכבוד. אולי רק תגיד בשתי מילים מאיפה אתה, מי אתה? אני מאשקלון, אני אחד מהבוגרים של הקייסים שהייתי איתם ברוחם. עשיתי גם את העבודה החלה בדבש, טוב, חלה בבשר, עשיתי עבודה שלך בלינק, קיבלתי מזה תוצאות. עכשיו אני באתי להגיד לי שני דברים. קודם כל שבוע טוב לכולכם, חג שמח, ואני שמח, את האתר נפתח בעיית שלנו, הנערה, ואני שמח. השני, אני רוצה להגיד, גם הצגתם את רב שרון, את זיו, גם את הרב, הם שלא לקחו כתבו את הספרים, לא לקחו מהקייסים, לקחו מהאנשים מכובדים. הם הבינו אחד על שני, סובו, שאלו אותנו אחד אחד, וזה עשו את הספר שהם כתבו.
מה שאני רוצה להגיד, עכשיו אנחנו סופרים על שני שבועות, אנחנו בית ישראל סופרים את השני השבועות, גם חדר מיילר וגם סניה מיילר בי"ב. הכוונה, למה אנחנו עושים בי"ב? זה למחרת לשבת, זה בפסח, אנחנו סופרים בהג האחרון, שניהם שבת. שבוע ימים, בעם ישראל היו מגישים קורבן, בתפילה זוכרים אותם, הם לא סופרים אותם, הם חג פסח. חג פסח לא נספרים כיום רגיל. אז הוא אומר, התורה אומרת לנו תספור, מאחורת לשבת, אז אנחנו סופרים בחג האחרון בערב. בגלל זה עושה י"ב. פה בארץ, אנחנו ראינו דבר חדש, סופרים את הבחג הראשון, אז אפילו בחג עצמו, יום עצמו, סופרים יום אחד בערב. איך יכול להיות? אנחנו עושים, תוכלו לעשות 7 ימים, ותוכלו לספור למחרת, עם כל החגים אנחנו סופרים אותם כיום החול, ומה החג? מה אומרת החג? חג ספורה, כמה פעמים, גם בתפילה, וגם בקורבן, וגם הם המועדים של החגים. אם אנחנו סופרים אותם, אין לנו מועדים חגים. זה כל הוויכוח שלה, אנחנו אומרים בארץ, מעל כמה שנים, אנחנו עושים בשבוע, שני שבועות, גם מחר הם עושים, וגם ביום ראשון הבא אנחנו עושים. זאת אומרת, בעצם אתם תחגגו פעמיים את שבועות, פעם אחת בדיוק, בדיוק, יחד עם בדיוק. עם ישראל הרגיל, ועוד פעם בי"ב. כן. אז הנה, זו דוגמה דרך אגב קלאסית של משהו שמיד כשנסיים את השיחה הזאת, אני אקח את הקליפ של הדברים שהקס אמר, ואני אוכל אפילו בלי לכתוב אותם, רק בהעתקה להכניס אותם לתוך הדיון, כעוד תגובה לאחד הדברים שעלו בדיון. אני אשמח עכשיו לפתוח את השיחה למי שמעוניין להגיב, לשאול, להעיר. אני רוצה לומר את משהו... מי שלא מצליח לזהות את הפנים, כי זה קצת בחושך ובקרוב, זה הרב יואל בן נון, כן. לא, רואים אותו, בסדר. אחד משיאי ההתרגשות שלי, כאשר עסקתי במסורת ביתא ישראל, בקשרים בינה לבין התורה ומסורת חז"ל, גיליתי את הקוד שיש לנו על י"ב בסיוון, כי הם סופרים מהשבתון של סוף החג, כמו שאמרנו, כמו שהזכיר הקס, ויוצא להם שבועות בי"ב. והנה גיליתי בגמרא, בהתרגשות עצומה, מה שחז"ל אמרו על בית המקדש השני, שבועות מביא את קורבנות חגות. הרב יואל, לצערנו... קיבלנו את זה במקדש. את זה במקדש. זאת אומרת שאם אבות אבותיהם של ביתא ישראל היו באים ממצרים, כמו שהם אומרים שאבותינו באו ממצרים, היו באים למקדש בי"ב בסיוון, היו מקבלים... זה מרגש אותי עד עכשיו, כי זה לא אומר... שומעים קטוע, לא היה מובן. אז אני חוזר, לאט יותר. אני חוזר. בגמרא כתוב שלחג שבועות היו תשלומים כל 7. זאת אומרת, משבועות, 7 ימים היו מקבלים את הקורבנות של עולי הרגל. משבועות והלאה עד י"ב, מו' עד י"ב. אז שבועות במקדש היה בעצם שבוע, והוא נגמר בי"ב. ומי שהביא קורבנות עלייה לרגל בי"ב, היו מקבלים אותם. לעומת זאת, בספר היובלים יש לוח אחר שפרש מהמקדש בכלל, וזה יוצא ט"ו לפי הלוח שלהם,
וזה לא הלוח של ביתא ישראל. אז ספר היובלים מבטא פרישה מהמקדש, ויהודי ביתא ישראל מעולם לא פרשו, והקורבנות שלהם יכלו להתקבל בבית שני, כי י"ב היה סוף התשלומין במקדש, כי במקדש שבועות חגגו כל 7 ימים. יישר כוח. שמואל רצה גם להגיד משהו? שמואל כן, ירושלים. שומעים אותי? כן, כן, שומעים אותי? רק כן, תציג את עצמך בשתי מילים כן, אני אציג את עצמי. אני שמואל ירושלמי, פעיל חברתי במגוון רחב של תחומים, פעיל חברתי מאוד ותיק. אני מתגורר בבאר שבע, במקרה אני מתגורר ממש מול מרכז תרבות של יהדות אתיופיה ומול בית הכנסת של יהדות אתיופיה אצלנו בעיר. ואני רוצה להגיד שאני קודם כל מברך על הקמת האתר הזה. הקמת האתר הזה זה נדבך מאוד חשוב לחינוך ולהעלאת המודעות על התרבות, על המורשת של יהדות אתיופיה במדינת ישראל, שלצערנו לא הרבה אנשים מכירים מספיק טוב את הנושא הזה. ואני חושב שהאתר הזה צריך להיות כלי חינוכי, קודם כל כלי חינוכי בקרב בני נוער, בקרב ילדים, בקרב תושבי שכונות, כדי שהם יכירו נדבך נוסף בתוך התרבות היהודית העשירה ורבת פנים, שאנחנו חיים במדינת ישראל שיש בה עשרות רבות של תרבויות, ויהדות תרבות אתיופיה, יהדות אתיופיה זה חלק מאוד חשוב של היהדות ושל מדינת ישראל, וחשוב מאוד שכמה שיותר אנשים דרך האתר הזה יכירו את התרבות והמורשת של יהדות אתיופיה. זה מה שרציתי להגיד. תודה רבה, זה בהחלט אחת המטרות שלנו. כלומר, יש לנו מטרה כפולה, גם עיונית, כלומר, להמשיך וגם להמשיך ולאסוף עוד ועוד עדויות, כמו למשל מה שכסביהו נתן לנו כרגע, לתעד. ולהמשיך את הדיון, שהוא כמו בכל תחום עיוני, אקדמי, מתפתח ועולות סברות חדשות, נגלים מקורות חדשים, כך אודי, שבעצם גוף הידע הולך ומתרחב. אודי, גם ובמקביל, לתעד. זאת אומרת שהמסורת של הקהילה לא תיעלם, אז נוכל לתעד היום את מסורת הקהילה במקום אחד שמאפשר להכיר את המסורת לכשלעצמה, ולאחר מכן לפתח דיון על מקורותיה, על השוואות, אבל גם התיעוד שלה, לשמור על המסורת עצמה. אז זה באמת רובד אחד של המטרה, והמטרה השנייה זה בדיוק כמו מה ששמואל כרגע ציין, וגם בעצם שלמה כבר אמר את זה קודם, המטרה החינוכית, זאת אומרת שאת אותו אתר יוכלו לגשת אליו גם תלמידים, גם להשתמש בו, אפשר יהיה נגיד אפילו לתת לתלמידים לכתוב בתוכו בנפרד, זאת אומרת לא בצורה שהם יפריעו לדיון האקדמי, אבל לתת להם מעין אתר קופי כזה, שבתוכו הם בעצמם יוכלו גם להביא דעות משלהם, גם לחפש מקורות, גם להיות בעצמם חלק מהדיון עצמו. כלומר, לא רק לצרוך אותו ככלי לעיון, באופן צרכני, כן, כמי שלומד, אלא גם מה שאנחנו קוראים למידה אקטיבית. אודי, כן, פרפרה קטנה, אם אתה יכול לאפשר לי לשתף מסך בטח. והתייחס לדברים של הקייס הכהן אבל אביהו. שלומית, תציג את עצמך. אוקיי, אז אני כתבתי בזמנו דוקטורט חגים במגילות קומראן, אז כמובן שגם התייחסתי פה ושם לממשקים שיכולתי בהקשר של יהדות אתיופיה, כתבתי את זה של פרופסור חנן אשל, זיכרונו לברכה, והיום אני מרצה בתוכנית תואר שני מדעי היהדות בקריה האקדמית אונו, קולגה של דוקטור שרון שלום.
וככה רק בגלל ההקשר הזה שהוזכר פה קודם, חשבתי לשתף אתכם ממש בקטע קטן, שני פרגמנטים, ככה בהקשר הזה של מגילות קומראן, אתם רואים ככה מאוד קטועים ומשובשים, אבל כמה מילות מפתח נפלאות, שימו לב, הנף עומר ביום שבת, יש לנו פה ככה איזה שהם משפטים קטועים, אבל טעות עיוורון היא ככל הנראה, לא מתורת משה. זהו, זה זה ככה. הפולמוס שלהם עם חז"ל. לגמרי, כן. וגם הנה, עוד מהמסורות של מתי אז כן. הנה שוב עוד דוגמה של משהו שמגיע עכשיו ממקור שלא צפינו, ואפשר יהיה מיד לשלב אותו בתוך האתר. אז תספר לנו רק איך מגיעים לאתר. אז עוד רגע, דוד הצטרף, לא שמתי לב מתי, אז צריך להזכיר. שרון, אני לא יודע אם היית בהתחלה, כששרון סיפר על על התחלת הפעילות שלנו, אז בעצם זה הרבה מאוד בזכותו של דוד, שעמד אז בראש החוג ליהדות של הקריה האקדמית אונו, ושלושת הימים, הסמינר הזה, שהתקיים בירוחם, לא במקרה, דוד דאג לנו, וגייס, שוב, גם גייס את התקציב מאונו, גם דאג לדבר עצמו. אז דוד הוא מרצה גם בקריה האקדמית אונו בחוג ליהדות. אז אם תרצה להגיד משהו, אני מאוד אשמח. לא, שבוע טוב, אני ממש מתנצל שנכנסתי מאוחר. כל המשפחה פה הייתה בשבת. אז אני מברך, ואיפה שצריך את עזרתי, אני לרשותכם, בעזרת השם. ושלום קייס אביהו. שלום דוד, רצו- מה הם, הם רוצים לעשות עוד פעם אודי בירוחם. אני חושב שירוחם אנחנו מצא חן בעיניהם. אנחנו די מתגעגעים לירוחם, ירוחם מקום טוב. טוב, אדרבה, אם אתה מגייס את התקציב, אני בא. אין בעיה, תגידו, אני אגייס לכם. אוקיי, נעשה, כן, אפשר בהחלט. אם יש עוד... אני רק אולי אגיד משהו, אולי בהקשר הזה גם, כן. יש פה מלומדים גם, הרב יואל, שיש, זה אמרתי פעם לרב שרון שלום, בהקשר הזה של הדיון הזה על הקריאה המקראית, אז מנהגי הנידה, אה, בעקבות לידת, בעקבות לידה בעצם, מנהגי הטהרה, לא נידה. אז בחלק מהקהילות המרוקאיות נהגו לכאורה כמו פשוטו של מקרא, שלא, לא, כאילו לא סופרים שבעה נקיים מרגע שמפסיק אדם, אלא פשוט לפי המקרא, 33 יום לזכר ווואטאבר, אני כבר לא זוכר. וזה מרתק לראות אורי. שלפעמים בדיוק אותו דבר, איך אנחנו קוראים. אז בהקשר הזה אפשר לעשות גם על זה דיון מאוד מרתק, כי פתאום קהילות מרוחקות במרוקו, שהיו קשורות לעולם הרבני, אבל כנראה לא מספיק, קראו את זה כמו שהאתיופים קראו את הסיפור. וזה מרתק בעיניי. אני אכתוב על זה, אם תבקשו, אני אראה לכם את זה גם בדיונים של מאוד חכמי מאוד אשמח. אבל הנה, אתה רואה, זו דוגמה קלאסית. יש לנו פה אמירות פרגמנטריות. כל מי שמכיר את זה בתלמוד של החז"לי זה אותו דבר, כן? אחד, דוד אומר דבר אחד, שלומית מביאה דבר אחד, הכס אביהו הביא דבר אחד. עכשיו, מה קורה בתורה שבעל פה מהסוג הזה? ברוב המקרים זה הולך לאיבוד. כלומר, הרב, הרב יואל הביא משהו עכשיו מהגמרא. היכולת שלנו עכשיו אני מדבר כאורחי האתר, זה לקחת את כל מה שנאמר פה עכשיו בצורה מקרית, לא מקרית, אבל במובן הזה כהבל פה, כן, כמו שההבל כן. של הפה יכול להיעלם, ועכשיו אפשר לשלב אותו, ניקח, בדיוק, אני, אני אתן את הדוגמה שדוד נתן, בתוך האתר, יש לנו כבר את התשתית, אין לנו עדיין את ה...
אה, סוגיה עצמה בצורה ערוכה, אבל אם אתם רואים פה, אני יכול להגיד אה, משהו גם? כן, עוד שנייה, אני רק רוצה טוב. אתם רואים פה שיש פה תחת מה שאנחנו קוראים מעין סדר טהרה, יש לנו פה טהרה וטומאת יולדת. זאת אומרת, יש את הסוגיה. עכשיו, ברגע שהסוגיה הזאת תהיה בנויה ונוכל לשתף אותה, יש כבר התחלה שלה, כמו שאתם רואים, ששוב, זה הכל חומרים שיהודה עשה, אבל אז, את הדברים שלך, דוד, היינו יכולים להכניס עכשיו מיד פה, בדיון. כן, להוסיף אותם, אוקיי? ובצורה מאוד פשוטה יחסית, כן? להוסיף מקור, להוסיף אותם כמקור. מדהים, יפה. זאת אומרת, תוך כמה קליקים, משהו שהוא יכול היה עכשיו להיעלם לנו, יוכל להישמר בתורה שבעל פה, כי זה עדיין בעל פה במובן של החיות שלה, כן? של החיוניות שלה, אבל מצד שני, היא דינמית, היא נשארת, היא נשמרת. יפה. כן, שלמה. אני יכול להגיד, אני זכיתי בתור ילד לראות כמה דברים באתיופיה. קודם כל, החינוך, זה חינוך אחר לגמרי. החינוך הכי טוב בעיניי זה שילדים גודלים עם החינוך הזה, לכבד את המבוגרים, את ההורים. אתה יודע, בן אדם שנגיד הוא מבוגר שעובר, אני צריך לתת לו קודם לעבור. זה כאילו, זה נורמה, זה כאילו, זה רגיל כזה. זה, זה שמיים וארץ, כאילו, החינוך פה ושם. ואני זוכר שנגיד שהיו מקריבים קורבן, שלוקחים את הדם, מתיזים במשקוף של הדלת, ככה כתוב בתורה, כאילו. זה בתור ילד אני זוכר, ושבת שם, אתה יודע, שישי בערב, אתה מוכנים, מתכוננים לשבת, אתה מריח את הבישולים לפני הכניסת שבת, וכולם לובשים לבן, יש את הדאבו ויושבים ביחד, אתה מרגיש שזה כאילו זה משהו עילאי, וככה כשהיו מדברים על ירושלים, וככה אנחנו חשבנו שנגיע לפה, ויהיה אותו דבר, כי כולה, כמו שהיו מתארים לנו, זה ירושלים, זה כאילו מקום מיוחד, אנשים מיוחדים. כן, ככה אני זוכר כמה דברים מרגש, שזכיתי. ממש מרגש. כן. תודה רבה, לא, שלמה. הקטע אנחנו... של ה... שהיו שוחטים, קורבן, אז ככה זה בתורה, לפי התורה כאילו שם, זה לא היה תורה שבעל פה כמו פה, אתה מבין? שם הולכים לפי התורה. אנחנו כולנו בדרך לירושלים, ואני כן, אעיר על זה עוד תודעה שלי כמוסיף תוכן. אני כן, קטן ליד כולכם. זאת אומרת, אני לא יוצר מעצמי תכנים, אלא הרבה מאנשים שעשרות שנים לומדים, כמו שהקייס אמר, שיוסי זיו שיראיין עשרות מאנשים מהקהילה, או אם זה הרב שרון, או אפילו אני בקשר עם הרב ולדמן. זאת אומרת, אני מנסה ליצור לא רמב"ם שמשקף את כל הדברים ממישהו אחד, אלא ליצור אתר שמאפשר לאנשים שונים להביא תכנים מכל המפה פנימה, כדי שיהיה פה בעצם אפשרות ליצור מכלול עבור כל מכירי, כן, אוהבי ולומדי מסורת הקהילה. ופה אני אחלק בין שני הרבדים באתר. רובד של המשנה, שבעצם התיאור הפשוט של מסורת הקהילה, הפלא הוא שביחס למסורת החז"לית שעליה אני גדלתי, שיש כל כך, על כל דבר יש דיון ומחלוקת, אפשר לתאר את מסורת הקהילה בגדול ללא מחלוקות, בקושי. זאת אומרת, כאן כל מי שידייק אותנו, יוסיף לנו איפה פספסנו או לא דייקנו בתיאור הפשוט של מסורת הקהילה, זה הרובד האחד שמאוד חשוב לנו, השפה של דברים, כדי שיהיה קורפוס אחד שמישהו יוכל להיכנס ולראות את כל מסורת הקהילה כן, כמו שהיא בצורה מדויקת. והצד השני הוא בשלב הדיון מעבר לכך של המקורות, של ההשוואה, של ההשערה, כמו ששלומית הביאה מקומראן, או כמו שדוד הביא מהמרוקאים, להוסיף לזה עוד רבדים, עוד הקשרים, עוד משמעויות. זה השלב של להרחיב מעבר, שגם שם מותר וטוב שיהיה מחלוקות ודעות שונות, כדי שנזכה להקשיב לקולו של הקדוש ברוך הוא הבא מאנשים שונים ומקהילות שונות, וביחד לקבל מחדש תורה שלמה
יהי רצון שנזכה גם בחג השבועות הזה, וזה פותח אמן. פתח, אודי, רגע לפני שתצטרף, איך למצוא את האתר לבקשה, למי שרוצה להוסיף, לשלוח לנו תכנים וחומרים, בין אם זה ברמת הדיון כשנפתח את הדיונים, ובין אם זה ברמת תכני הקהילה בכלל, על התפילות, הרב הקייס, או על החגים, או על הדברים, כדי שנהיה לנו כמה שיותר תכנים, ונוכל לדייק במלאכת תיעוד מסורת הקהילה. כן, אודי. אני רוצה לחדד את הדוד שהוא דיבר על פסח, על הקורבן, על גם תורת בעל פה, יהודי אתיופיה בית ישראל, חלק התפילות לומדים פה על פה, במידה ככה יושבים לומדים אחד על השני, כמו 10 דיברות. וכל התפילות, חלק מהתפילות לומדים בעמידה, פה לפה, זה בעל פה לומדים. זה אצלנו ככה. אבל הייתה לאחות את המנהגות, אתם רואים פה בארץ, אומרים רבנן. לא אומרים הקדוש ברוך הוא. לא אומרים אלוהים, זה אומרים רבנן. זה אנחנו אומרים הקדוש ברוך הוא, זבהר, אדוני, צבאות, גדול, אל שדי, זה אנחנו מדברים. אז פה בארץ מדברים רבנן. יש הבדל. מה זה רבנן? מה זה הקדוש ברוך הוא? הם באמת, זה מאמינים, זה אומרים, הרבנן זה יותר גדול מהקדוש ברוך הוא. זה כאילו הפוך, אנו מתפללים. אז אם ניכנס פנימה, יש הרבה דברים על אפור, מה להוסיף. תודה רבה, תודה רבה. נעמי, רצית להעיר משהו? רציתי לשאול, מעבר להשתייכות המוסדית של הפרויקט הזה, אונו, מי קהל היעד של הסביבה הלימודית והחינוכית הזאת בתוך אונו, או... אז שוב, כמו שאמרתי, יש פה שתי שכבות. יש את השכבה שנקרא לה הלמדנית, אקדמית, שאמורה להמשיך ולהעשיר את התוכן. עבור מי? רגע, אני אומר, זה קהל יעד גם. הקהל האקדמיה, הלמדני, תורני וכולי, הוא קהל יעד במובן הזה שאנחנו רוצים גם לשתף אותו, גם לתת לו חומר, אבל גם לקבל ממנו. זאת אומרת, זה קהל יעד דו-כיווני. הרובד השני הוא הרובד, ופה יש לנו קבוצה שאנחנו מקווים להשאיר אותה, שמתבססת בעיקר על קבוצת הוואטסאפ, לא הוואטסאפ, הגוגל גרופ, של כמה עשרות נדמה לי, יהודה, אתה יודע אם זה עשרות או מאות? לפחות עשרות, נגיד ככה, של בעלי עניין, שכבר התחילו, שבעצם היו הקדם אתר שלנו, זאת אומרת, ניהלו את הדיונים עד עכשיו בתכתובות מייל, אז הם כאילו קהל היעד הראשון שאליו אנחנו פונים, אבל בהדרגה אנחנו רוצים להרחיב את זה, יש את המרכז למורשת יהדות אתיופיה, יש מוסדות אקדמיים אחרים שחוקרים את התחום הזה, ולאט לאט להרחיב את המעגל של קהל היעד, נקרא לזה העיוני הזה, או היצרני הזה. הקהל היעד השני הוא באמת קהל היעד החינוכי נקרא לו, שזה מתחיל גם במערכת החינוך עצמה, זאת אומרת זה יכול להגיע לרמת הכיתה המסוימת שבה מורה שירצה, אני יודע, לקראת חג השבועות או לקראת חג אחר, סיגד כבר עושים קצת, אבל דווקא נגיד כשעושים, לומדים משהו לקראת חג השבועות, בשנה הבאה אולי יהיה מחנך שילמד עם התלמידים גם את הסיפור המקראי כמו שהוא כתוב, את הפרשנות שנתנו לזה חז"ל ואת הפרשנות כפי שהייתה במסורת ביתא ישראל. זאת אומרת, יש פה כלי חינוכי מאוד מאוד יעיל, שכל מחנך יוכל לבחור, אז החל ממערכת החינוך, אבל גם הציבור הרחב, גם בעלי עניין שהם לאו דווקא בתוך מערכת החינוך, אבל כל אדם, האתר יהיה מספיק נגיש, שכל אחד שיתעניין בתחום הזה יוכל להיכנס ולמצוא את מה שמעניין אותו. אני אוסיף, אודי, גם ממסורת הקהילה, זאת אומרת, הנכדים
של עולים אתיופים שרוצים להכיר את מסורת סבא, כפי שכל עלייה עושה, שהילד מרגיש שהוא רוצה להיות ישראלי, והנכד רוצה ללמוד את מסורת סבא, שלרובם הרבה פעמים לא מכירים מספיק, אבל גם כל ישראלי שמרגיש כמוני, כיהודי שגדל על חז"ל, שספר תורה שלי חסר בלי האותיות הללו של יהדות אתיופיה, ולכן מרגיש שקיקה והרחבה והלימוד בקשר לריבונו של עולם מעמיק יותר מהיכרות עם מסורת הקהילה. עכשיו, לגבי, אם אין עוד הערות, אז אני אחזור לשאלה של שלומית לגבי הצעד הבא. כמו שאמרתי, האתר עדיין בתהליך בנייה, ראיתם כבר את עושר הסוגיות, אבל רובן עדיין נמצאות במצב שהוא לא ערוך. אז אנחנו כרגע מזמינים אתכם בעיקר להיכנס לשלושת הסוגיות שראיתם, הסוגיות של ספירת העומר וחג השבועות, ועקרונית הייתם יכולים כבר לכתוב בתוך האתר, כלומר איפה שהראיתי לכם, תאורטית אתם יכולים היום כבר לכתוב. מכיוון שאנחנו עדיין רוצים לבסס את היכולת הזאת, בשלב זה אנחנו נשמח שאם יש לכם הערות או תגובות או מקורות, כן, ממחלוקת ועד להקלטה של מישהו שכס או מישהו אחר שאמר, או מאמר בעיתון. מגוון המקורות פה הוא אדיר, כאילו גם דיגיטליים, גם וידאו, סאונד, כל דבר שהוא, אז שתשלחו לנו. איך, אודי? איך לשלוח? הכי פשוט, מי שיש לו את הוואטסאפ שלי או של יהודה ישלח לאחד מאיתנו, ואם לא, אז אפשר גם במייל. כל מי גם שיגיד דרך לנו, לביא ברשת, מה שיהיה בלביא ברשת גם נדע ונאסוף ונעדכן שם מי את שנמצא המשך. בלביא ברשת זה כמובן הדרך הכי טובה. מי שרוצה דרך אגב להצטרף ללביא ברשת זה גם הזדמנות בשבילכם להכיר את הקבוצה המעניינת הזאת. ונפרסם גם שם את המשך הדרך, איך אנחנו עוד נותנים עוד ועוד ועוד במה, כשאנחנו נהיה מדויקים ומוכנים לכך גם כן. אז אני רק, אנחנו נשלח לכולם את הלינק הזה, אוקיי? זה העמוד הראשי, אתה שמתוכו, שולח את זה לכל אחד באופן אישי, או שאפשר לעשות קבוצה, אני לא יודע. לא הבנתי מה השאלה? אתה שולח את זה באופן אישי לכל אחד בוואטסאפ, או שאתה יכול גם שוב, לעשות קבוצה? כל אחד לפי איך שהוא הגיע, אני אשלח את זה אוקיי, בקבוצות ששלחתי, וגם בסדר, נשלח את זה כמובן במייל של אביב ברשת. אוקיי. וכל מי סליחה על הבורות. עכשיו, כל מי שעדיין לא רשום בקבוצה, שיפנה אליי, אני אשלח לו את הטופס להירשם. אודי, גם בהמשך, מי שיכתוב ביתא ישראל באנגלית, אנחנו נמצא בהמשך דרך שזה גם יעלה בחיפוש במנוע של גוגל, זה עדיין מופיע מספיק, אז זה יגיע לשם גם כן בהמשך. ושוב, אני רק מזכיר, יש לנו פה את העמוד הראשי, ואת מפת האתר שברגע שאתם לוחצים אתם יכולים לראות את כל הסוגיות לפניכם. כן. שימו לב רק שאיפה שכתוב צור קשר בינתיים, כשאני פותח במחשב זה לא עובד, אז כדאי שהחלק הזה שמאפשר מצוין. להגיב ותמיכה טכנית והכל, זה לדעתי הדבר הראשון שצריך. 100%. טוב. חנוך, רצית להוסיף עוד משהו? כן, כמה מילים ממש. קודם כל אני אז עוקב חנוך, באמת. רואים? כן, רק תציג את עצמך בשתי מילים. אוקיי, אני חנוך מירושלים, עוקב אחרי התוכן של אביב ברשת כבר כמה שנים ומאוד נהנה, מאוד מעשיר, כמובן כמה ספרים, כמובן של הרב שרון שלום, דוקטור יוסי זיו וכו'. האמת היא, דווקא בשבת הזאת ביקשו ממני להעביר משהו, העברתי באמת את הסוגיה של ממחרת השבת בהקשר של שבועות, כולל השיטה של ביתא ישראל, בבית כנסת רגיל,
מה שנקרא אשכנזי כזה, וכולם כאילו מאוד מאוד עפו, מאוד אהבו את התוכן. כלומר, לדעתי אין איזו התנגדות בציבור הכללי, מאוד רוצים לשמוע את מה יש לבית עלי ישראל לבוא ולתרום, ולכן מאוד מאוד חשוב גם שיש את האתר הזה, כי אני אגיד פה בתור, לא יודע, החבר'ה הצעירים, שמה שהיום לא קיים, מה שהיום לא עולה למרשתת הוא לא קיים, בוודאי מבחינת הדור הצעיר. אני עוד קורא ספרים, יש לי כמה, אבל הרוב, אם הם רוצים משהו, הם יחפשו בגוגל. אם זה לא יהיה בגוגל, זה לא יהיה קיים. ומכאן צריך להדגיש החשיבות הגדולה של האתר, ומהמעט שהסתכלתי הוא באמת נראה מאוד נוח ומאוד נגיש, ובאמת יישר כוח גדול, וכמו שאמרתי עכשיו באמת מה שחשוב זה את האפשרות להגיב, שמישהו בא ונגיד איזשהו עמוד לא פועל, שיש אפשרות ללכת להגיב, לתמוך, כי זה בעצם השלב של האם הדבר הזה מתרומם או לא, אבל הרעיון עצמו הוא סופר חשוב, וזה באמת אחד הדברים שיכולים מאוד להעלות את המודעות. תודה רבה, ובאמת, דרך אגב, גם הערות מהסוג הזה, של אם יש איזה, כל מי שמכיר קצת טכנולוגיה, יש הרבה פעמים באגים, כל מיני דברים שכן עובדים, לא עובדים, אז אתם מוזמנים לידע אותנו כשאתם עולים על איזושהי תקלה כזאת. אוקיי. תודה לכולם, שיהיה שבוע טוב, תודה רבה רבה. חג שבוע שמח. טוב, חג שמח, תודה. אני אוסיף עוד רק לסיום, אולי כן. היכולת שלי להיפנות ולעבוד על האתר נוצר משמיים דרך גם המלחמה, אז אני לא יודע למה המלחמה הזאת ארוכה, אבל חלק מהדרכים שלנו לנתב את המציאות הקשה הזאת, ליצור אור וטוב, אז כל זמן שאני דרך המילואים מסוגל להמשיך עוד ועוד ועוד, כך אני גם עושה, ויהי רצון שנזכה רק לישועות גדולות מן השמיים, וגם לבית ישראל ולכל עם ישראל בהקדם. אז אם כבר אמן, אמר, תודה. אז יהי רצון שלא יהיה לך זמן לעסוק באתר. אמן. מי שלא הבין, הזמן שהוא עוסק באתר זה דווקא במילואים. שם הוא מתפנה. טוב, ביי. אודי, אפשר להוסיף עוד משפט? כן, כן, הרב יואל. אודי, אני רוצה להוסיף משפט. ההישרדות של עם ישראל בגלויות זה פלא שאין כמותו, כי אין עם ששרד בגלויות, זה רק אנחנו. פשוט אין דבר כזה עוד. ולכן גם קיבוץ גלויות זה רק אנחנו. אבל ההישרדות של ביתא ישראל היא פלא פלאים, מפני שהיא הייתה מנותקת מכל שאר הגלויות. והיא ההוכחה המוחלטת לנס המופלא של עצם הקיום של עם ישראל לדורותיו, ביתא ישראל הצליחו לשרוד במנותק, ועכשיו מה שאנחנו עושים זה תודות לנס המופלא הכפול הזה, שזה פשוט לא ייאמן, וכל מה שאנחנו מתפללים זה לא מספיק, אז יהי רצון שנהיה ראויים ונזכה לראות ישועות ונחמות. אמן ואמן. אמן, תודה. אמן. תודה. חג שמח, חג שמח חג לכולם. שמח. ביי. שמח לכולם. חג שמח. טוב, אנחנו נעזיק אתכם את המשפט גרמאי, ובתהליך הזה אתה קם שי